שוב נציג לכם הערב, נא הקשיבו לב אחד על פגישה אשר עוד תתקיים אי פעם, ויהיו בה איציק חשב האקרות מבבלואר, ותהיה איתו גם רינה חי הרעם, ואולי לשם יבואו עוד פלגמטים בהמון, ואולי יהיו רק נומצ'ה ועקיבא מגלאון, ואולי אך מי יודע, הנה הם באים, המקום דרומית לגעת בקילומטר השבעים. אך פגישה, פגישה שכזאת זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע, איך עולה אהלן? זה את זה לא ראינו מזמן, כי תמיד כשפלמחניק נפגש עם חבר יחרי בטק, הלב מה שהוא מתעורר והומר מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. איציק חשב טוב שבאת, מה נשמע שם על ההר? כך, לא רע, רק רינה קצת עוד מבולבלת, כל היום היא מדברת על מסע אל המדבר. המדבר נגמר מזמן. נו מילא מילא. מה נשמע? ספרי לי רינה, איך עשי זאת בקיצור? עד כמה שזה זכור לי, את סוג א' בדיבור. מה חשוב? מה את צורגת? מה שלמה של רבקה הר? היא עזבה את יוס כאבן. שש שנים הוא כבר נגמר. הפגישה שכזאת זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע, איך הולך אהלן? זה את זה לא ראינו מזמן, כי תמיד שפלמחניק נפגש עם חבר יחרי בטק, בלב מה שהוא מתעורר והומר מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. אוי נזכור זמנים עברו ואף פעם לא נשכח, מסעות אל המכתש לאור ירח, איך הייתה קבוצה של חבר'ה שקראו לה הפלמח, בתקופת אותם הג'ובים היה שמח. כן, היו ימים אי פעם תענוג להיזכר. אוי, נזכרתי. שמע עקיבא, בחייך, תיזהר. נו מה יש, אני רק רציתי לספר סיפור קטן. אך מדוע זה בינתיים לי תדרוך על הזקה? התזכורת רוליק תרח שנשך את המצרי, שבמקום ריבה אכל משחת נעליים. זהו זה, ואיך נלחם? כן, באמת בחור בריא. מת! מתי? אחרי ההמירה 200. כן, היו ימים של חבר'ה וחבל שזה נגמר. אך היום בעיר הנגב רחובות יש ותיקה. בוא כבר איציק, נמהר נא, שנספיק לשוב עם אור. מה תרוצו? נו צריך את הפספוסים עוד לספור. אך פגישה, פגישה שכזאת זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע, איך עולה אהלן? זה את זה לא ראינו מזמן, כי תמיד כשפלמחניק נפגש עם חבר יחרי בטק, בלב מה שהוא מתעורר והומר מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים.